אתה דומה? לא, אני לא חושב את זה, אני תקום ממש מה תחיל, אני יודע, אני מבין את זה. לא עשית, זה מזה הרבה. זה שמה הגיוני כזה. טוב, אנחנו מדי שנה לפני ט"ו בשבט אנחנו עוסקים בקצת מדינות בהלכות התלויות בארץ. אנחנו עסקנו בחיים שעברו בתרומות ומעשרות ועבלה. מה שעבר דיברנו על עבלה, לפני שנתיים דיברנו על תרומות ומעשרות, ונראה כמה הלכות שקשורות לזה. המשנה אומרת, כלל אמרו במעשרות, כל שהוא אוכל ונשמר וגידוליו מן הארץ חייב במעשרות. זו המשנה הראשונה של מסכת מעשרות. זה הכלל. כלל אמרו במעשרות, כל שהוא אוכל ונשמר וגידולו מן הארץ. אוכל, למעט אם זה אוכל, אם זה מאכל בהמה. אז אם זה דבר שהוא מאכל בהמה, אפילו שאתה יכול לאכול ממנו. זאת אומרת, זה דבר שעל ידי הדחק בן אדם יאכל אותו. נגיד בזמן ששעת חירום, אז אדם יאכל את זה, כן, כמו שהיה בזמן. בירושלים, בזמן המלחמה, היו אוכלים בומבזות. כן, אנשים היו אוכלים את זה. אבל בדרך כלל זה לא מאכל אדם. אז כל דבר שהוא אוכל, הוא חייב במעשרות. אם זה לא דבר שהוא אוכל, לא, שהרגילות היא לא לאכול אותו, אז הוא לא חייב במעשרות. איזה אוכל שאין גידולו מן הארץ? איזה אוכל שאין גידולו מן הארץ? עציץ שאין או נקוב? עציץ שאינו נקוב, זה כזה הדבר השלישי, ולכן אנחנו נראה בפרט הראשון. בפרט הראשון כל שהוא אוכל. כל שהוא אוכל חייב במעשרות. זה בא לרבות, יש תוספות במסכת מידה, התוספות שואלים שם, האם תבלין חייבים בתרומות ומעשרות, או שהם פטורים בתרומות ומעשרות. כל מיני תבלינים, האם הם פטורים מתרומות ומעשרות או לא. זאת אומרת, שם מביאים פעם אחת שתבלין חייב במעשרות, הוא מקבל תרומת אוכלים, אם הוא מקבל תרומת אוכלים אז הוא חייב במעשרות, ויש מקום אחר שתעשות אומרים, מקשים מזה למקום אחר, שם כתוב שתבלין, אז הוא לא מקבל תרומת אוכלים, הוא לא נחשב כאוכל, ואם הוא לא נחשב כאוכל, אז הוא פטור מתרומות ומעשרות. כי הכלל הראשון שאנחנו אומרים, כלשהו אוכל. אם זה לא אוכל, אז הוא פטור מתרומות ומעשרות. אז מה הכלל? האם התבלין הזה הוא חייב במעשרות או שהוא פטור ממעשרות? אז התוספות אומרים, הכל תלוי אם התבלין הזה הוא נאכל או שהוא לא נאכל. יש שני סוגים של תבלינים. והנפקא מינה היא הלכה למעשה להיום. האם תבלינים חייבים בתרומות ומעשרות או שתבלינים פטורים בתרומות ומעשרות? אז הכלל הוא כל תבלין שרגילים לאכול אותו כמות שהוא, אז הוא חייב. אבל תבלינים שלא אוכלים אותם כמות שהם, אלא רגילים לשחוק אותם ולטחון אותם, וככה הם, ולא אוכלים אותם ככה, אז הם פטורים בתרומות ומעשרות. כגון, פלפל שחור, אז הוא לא חייב בתרומות ומעשרות, כיוון שהרגילות, מי אוכל אותו ככה? רגילים רק לטחון אותו, לשחוק אותו, ולאכול ו... תשים אותו לטעם בעלמא. אבל, בפלדון, כן, אותו הדבר. יהיה לנו אדם שרוצה לשים עלי מנטה, או עלי נענע. רוצה לשים אותם בתה, לתבלינים. רק לטעם, הוא לא אוכל את הנענע.
האם הוא יהיה חייב בתרומות ומעשרות או לא. אם הרגילות היא לאכול, אם הרגילות היא לאכול עלים של נענע, לא יודע, מה? שאוכלים אותם. מה אוכלים? לא, אוכלים נענע. נענע אוכלים? כן. בלי פיצה. זה השאלה, אז מה? אבל לא תוכל בלי פיצה. אבל זה השאלה, מוטט. שאלה אם אתה אוכל אותו בפני עצמו. בפני עצמו. מה אתה אומר? לא תחום. לא תחום. מה הקשר? בפני עצמו. בפני עצמו אתה אוכל אותו. אבל לא משנה, אני אוכל את הנענע. אתה אוכל אותו בפני עצמו, תענה לי. לא. לא, זהו, זה השאלה. זה מה שהרב אומר, זה משנה מאוד איך. משנה מאוד איך. מה זה לא משנה? עוד איך משנה, מה זה לא משנה? זקן לא יכול. מה זה לזקן? גם לתאי שזקן. עכשיו אני מדבר לך דברי אמת, מה? זוב, זוב, אתה עכשיו נסעתי לזה. מה אתה רוצה? לא, לא, לא דיין. מה אתה רוצה? רגיל, לא דיין, מה אתה רוצה? אתה מדם בדיין. אתה כוח שלך בגמרא, אתה יודע, לא? ככה, ככה. רוצה זה? אני לא יודע אם יחסנו. הנה, איזה. איפה בלתה עבוד? ככה. אתה לא דיין. זה לא דיין. פירות האדמה, כגון, פירות האדמה, כגון שום או בצל ושאר ירקות שנותנים אותם בתבשיל בכדי לתת בו טעם ונאכלים גם כמות שהם, חייבים בתרומות ומעשרות. ולכן אם הוא נתן בתבשיל ירקות שאינם מעושרים, אף שהוציאה מהתבשיל לאחר שנתנו בו טעם, חייב לעשר את התבשיל מפני טעם מסול תבל המעורב בו. זה תבל. זה הפוך מה שכבודו אמר. למה הפוך? זה מה שאני אמרתי. אמרתי תבלין שרגילים לאכול אותו, אז הוא חייב בתרומות ומעשרות. תבלינים שלא רגילים לאכול אותה, כמות שהם, אז הם פטורים. עכשיו, אם שמת בצל, בצל אתה אוכל אותו כמות שהוא. בצל? מה קראתי? שום, בצל ושאר ירקות שנותנים לתבשיל בשביל לתת טעם ונאכלים גם כמות שהם. זה חייב. אז חייב בתרומות ומעשרות. ואם הוא שם בתבשיל ואחרי זה, ולא הפריש תרומות ומעשרות, ואחרי זה הוציא את הבצל, נשאר לו פה תבשיל בלוע בטעם של תבן. חייב לעשר. זה לעשר, יופי. זה מה הפוך ממה שאמרתי. תבלין שמטבלים בו את האוכל ונאכל לעיתים בפני עצמו, כמו פלפלים לחים, עלי כוסברה ופטרוזיליה, חייבים בתרומות ומעשרות. כיוון שרגילים לאכול אותם גם בפני עצמו. מי אוכל אותם? מה? פטרוזיליה וסלט. מי לא אוכל כוסברה ופטרוזיליה? אני לא סובל. תגיד לי איפה הוא בעצם. רגע, בפטרוזיליה, מה אתה אוכל? אבל רגע, אני לא סובל את הדברים האלה. לא מישהו יודע. אבל אם אתה לא סובל, זה לא סובל את הריח. בקציצות, מה עושים? פטרוזיליה. לא, מי נוגע בהם. אני אפילו בבריק, בבריק של זה שבגני הצבי, הוא המומחה ההוא. אני בא אליו ואומר לו, תכין את המנה. מה המנה? אני לוקח על עץ, שם את הפרחי הנאום ויצא ומוציא לי את הפטרוזיליה שבתוך הפרחי הנאום אתה יכול להראות לנו דוגמה? אתה יכול להראות לנו דוגמה? נכון? בוא, אתה רואה את זה, בוא לגן חרדל חרדל היום יש אנשים שאוכלים לדעתי את הפרח. אפילו פרחים של קישואים. ממלאים אותם. אבל ממלאים אותם בדרך כלל בפסיפה או משהו. לא, זה להגישה מהירה. אותו הדבר הכמון, גם הוא, יהיה פטור בתרומות ומעשרות. כיוון שלא רגילים לאכול אותו כמות שהוא. למה? רגילים. מי רגיל לאכול כמון כמות שהוא? אני לא אוכל חצי כפית כמון, תכונה. אומרים, כן. בתור מה? בתור מה? בתור גופה. גופה. הוא אוכל את הבעל להסתיים כדי שעתיים. זה רבה. אבל זה בית אוכל. תן לו לחמוד תופה. תאמר עכשיו, שלמה, אל תהיה את זה בתור דברים. תופה.
מה, חביתה עם כמות, אתה לא אוכל? בפני עצמו, עוד פעם לחזור על הידה בפני? עוד פעם? אבל לא חביתה עם כמות. לא חייב בפני עצמו. היה בפני עצמו, כן. אם אני לא אוכל נענה. לא, לא, בפני עצמו. אני לא אוכל נענה, אבל בנוסעת אין לי בעיה. לא. בסדר, זה נקרא שאתה אוכל אותו. נכון. הוא לא בא לטבל, הוא חלק מהסלט. חלק מהסלט, הוא לא בא לטיבול. נכון, זה נכון. אה, אתה רואה כמעט את שומע. זה לא בא לטיבול, חלק מהסלט. אוקיי, אבל אני לא יכול להיות לפני עצמו לבד. אבל זה... לא, אבל כשאתה שם אותו בתוך תה, הוא טיבול. יפה. וכשאתה שם אותו בתוך סלט, הוא לא טיבול. יפה. מסקנה, שהוא... מסקנה, אם אנשים אוכלים אותו בפני עצמו, אפילו שאתה שם אותו בתה, הוא חייב. נכון. בפני עצמו זה לא לבד, זה אם... כשאתה כאילו אתה אוכל אותו בתוך סלט, הוא ממש כן? הוא נאכל כערב. איש. כן, עכשיו הנענה, יש אנשים שאוכלים, אני אגיד... נענה או נענה? נענה. ביצה או ביצה? עולה הנענה, למי שרגיל באכילתו או לערבו עם סלט, יפריש תרומות ומעשרות בברכה. ולמי שאינו רגיל באכילתו ואינו עומד אלא להריח בו או להטעים את התה, פטור מתרומות ומעשרות. אדם שיש לו נענה בגינה, כותף נענה, רק בשביל לשים בתוך התה. נקודתית לנענה. מה? הם אתיופים... זה לא כלל. הם מריחים ו... עלי הנענה, מי שרגיל באכילה, או לערב עם סלט, יפריט רמות מעשרות בברכה. מי שאין, או רגיל באכילתו... זה נקודתית. כן. לא משלמנו קודם. כל... נענה. קודם אמרנו, אם את הדבר הזה, אוכלים אותו... כל אחד? כי פה יש כאלה ככה. יפה, לא אמרנו, לא הגדרנו כאלה וכאלה. מישהו, אם נאכל... כי כוסברה או כרפס, כולם אוכלים ככה, אבל צריך להגיד שיש כאלה. מי לא אוכל כרפס בסלט? אני? אה, בכלל דעתך אצל כל אדם. מה, בפסח אתה לא אוכל כרפס? לא בסלט. לא בסלט, אוכל כרפס. לא בסלט. לא בסלט. לא בסלט. מי אוכל כרפס בסלט? זה מצווה, אחרי הרגע אני נוגע. אז אתה אוכל את זה. בסלט? בבישול כן, בסלט. זה מאוד בריא, לעניני הטעם. אני אוכל אותו במרק של הקוב, במרק ירקות. לעניני הטעם. בסדר, אבל אתה אוכל אותו. כן. יופי. בסדר, מה זה משנה, אתה אוכל אותו חר ומבושל. מוזרים כאנשים אשר אוכלים אותו. מה זה משנה, חר ומבושל אבל אוכלים. לעניני הטעם. אנחנו נגיד שמוזר היכול. זה הרב כותב את זה כפורש. כרפס ופטרוזיליה חייבים בתרומות ומעשרות, שהם מאכל אדם עם הסלט. אנשים אוכלים את זה. אוכלים את זה. פשוט, ודאי. ואם אני לא אוכל... יש לי חבר, הוא משיקגו. לא משנה. אה, אז עכשיו לא משנה בשביל הדעתי, זה לא בנקל. אז זה לא... תביא לו קרטון עם חמת בוזים, הוא יוכל את הצדים. מה, איפה? איפה? תעתן אותנו, אין לו. איפה רבע אוף? רבע עוף ואולנה בורה. באיזה יום? תגיע בזמן. שעה 3, יש הסעות? הסעות לאורבה. קם ב-25. אה, מתאים לי, יום שני מתאים. אה, אבל אתה צריך הסעה. לא, אני ישר מהשוק. מתאים לו. הוא הולך לשוק משקל. חוזר מהשוק, עובר לשם ואוכל את רבע עוף עם החיתוך. זה הרבה. מי, אני שומע שני. מי? הרב פנחס? עכשיו. מה, לא, מה, אוהב את הולים? מה היה לרב שוב?
סנדל. אתה צריך לשלם לי שאני אשב צד סנדל. אתה רוצה... מה אתה חושב? תהיה לך זכות אם אני אסנדל. אתה רוצה שאני אתפלא אצלנו? לא, אני לא יודע. אם אני אסנדל, קלו בו. אם הוא משלם, יקל לו משהו. אם לא, אז קלו בו. לא קשור. כן, נמשיך עם ההלכות. סוכר שנעשה מקנה סוכר או מסלק פטור מתרומות ומעשרות. למה? כיוון שלא רגילים לאכול אותו כמו שהוא. גם כן, הוא בא לעשות עכשיו. אני לא... כשהיינו קטנים, מה היינו אוכלים? אז מה היית אוכל? סוכר. היית אוכל, הוא מוצץ אותו. נכון? וגם לא עס. אחר כך תורד. הסלק לא היו אוכלים לאכול אותו. סלק... זה מרחם בהמה. לא סלק... סוכר, סוכר. לא סלק סוכר. לא סלק. מה? לסוכר. אוכלים. כשהיינו קטנים, היה מישהו בא מסובב, מוכר לנו חתיכה בחשיכה, היינו מוצצים וגם לועסים ופולטים. זה הכל, הם גם עושים את זה. חיים מאוד. הכל יש להם קוראים שזה... אז בטלה דעתי אצל כל אדם? כן. למה? אבל אתה לא אוכל את זה, אתה לא עס. אתה לא אוכל את זה. אתה לא עס. אתה לא עס? בטח. לא עס, מוצץ, לא עס, וגם אתה לוקח את המתיקות, מומסטיק, וזורק. אז וזה לכן זה סליחה, זה צורת האכילה שלו. אבל את בטלה דעתי אצל כל אדם. הוא עובד תהליך עד שיוצא בלוסיקה. כן, אבל נראה לי שלגבי קנה סוכר, הרבה יותר כמויות של סוכר מול הסלק, נכון? יחסית. ככה נראה לי. ומה עם שהסוכר פרות? כן. שהסוכר פרות זה גם... קליפי פירות הנאכלים. קליפות של פירות שנאכלים חייבים בתרומות ומעשרות באופן שלא עיסר מהפירות עצמם. קליפות של אתרוג, קליפות של מלפפון, היום עושים גם מתפוזים, גם קליפות של לימונים, כל הקליפות האלה, מגרדים אותם, עושים אותם כל מיני דברים. גם ריבה. קליפת אתרוג עושים מהם דבש, הקליפות של האתרוג, גם את הקליפות של התפוז עושים מהם ריבה, לא יודע מה, עושים מהם דברים. או ששמים אותם על העוגה, מגרדים את זה, שמים את זה בעוגה. אז אם הוא לא יפריש פירות מעשרות מהפירות, אז הוא צריך להפריש מהקליפות האלו. מה? אם הוא רגיל לאכול את הקליפה, אז יהיה מותר. אם הוא לא אוכל את הקליפה, לא. הוא אומר רק מהקליפה, בלי הפרי. אז עניתי. אתה אוכל את הקליפה, הקליפה בשבילך אוכל, או לא. לא, אז לא טעם. נגיד שכן, נגיד שכן. אם זה אוכל, אז כן. מול הפרי גם? הוא אומר לצורך העניין, אם הוא משתמש בלימון לגישול, אם אתה משתמש בקליפות בשביל האכילה, אחת, אוכל, אוכל. אוכל, אז זה אוכל. מול הפרי? כן, מול הפרי. זה פותר הפרי? כן. איזה חידוש. אז זה אוכל. אז למה הקליפה חייבת? אני מרים את זה. קליפי פירות הנאכלים חייבים בתרומות ומעשרות. באופן שלא יסר מהפירות עצמם. אם לא עיסרת את הפירות, עיסרת מהפירות. מה זה משנה? מה זה משנה? ולמה הכי כבר מעשר? שהוא מעשר את מהקליפות, הוא לא פותר את הפירות. הוא משתמש בקליפות. בשבילו הכל אוכל, זה לא משנה איזה קליפות. כבוד הרב, ברצינות? בוודאי. אולי יש לסביר, אני לא הבנתי. בוא נחזיר את הפוז. לא, אתה לא מבין. לא, ממש לא הבנתי. איזה פוז, קילפתי אותו, כן, ונשתמש בקליפות. אתה עכשיו מגרד את הקליפות בשביל לשים אותן בעוגה. יפה. אני חייב לעצור. הקליפה עכשיו היא בשבילך? אוכל, ואני אוהב את זה. זה אוכל וזה אוכל. עכשיו, אני הסרתי... רגע, אבל זה שאני מגרד את הקליפה, זה לא כמו כל התבלינים ששחקתי אותם. אבל רגילים לרקח אותם, ואוכלים את הקליפה ממש. אה, אני אוכל את הקליפה ממש? כן. זה משהו אחר. יש כאלה, אני לא בקיא, אבל ככה אני כותב. או שמגרדים את הקליפה. מה זה? את הקליפה של הטפול, זאת הקליפה של האתרוג. זה ריבה, מה? יש ריבה ממש. זה ריבה, ריבה. אוכלים את הקליפה ממש. זה ריבה, ריבה. הם אכלו רק את השוקולד מסביב, ואשרים את הקליפות. אני לא יודעת מה שאתה אומר. וקוסמיס צפות. אני מניח קצת קילובורס. זה הרבה קליפות של קוסמיס. זה הכי.
הרב כותב כאן אני לא שומע מרחוק, דברו וברור יש פה חזון עבודי על הכל שבעה אה, יפה, אתמול הוא רשם עם האוכל נכון, אתה רשמת עם האוכל והאוכל? אתמול לא כתב, כתב רק אישור אבל חלש ראיתי, כתוב חלש לא, כי לא היה אוכל היה ברוך השם עדיף שיהיה חלש עם אוכל אפשר לחדש זה לא, זה תמר זה לא, זה... אפילו יש לנו תומות המעבר בלי הקליפה לא, זה מורסה אני לא מוכן להסביר לי מה שאמרת עכשיו, אני עדיין לא הבנתי לא נכנס לי אתה לא מסכים לא, נכנס יש לו תפול, חזבת אותו, נתפוס את המשתמש בו יכול ולא הסרת את התפול לא הסרת, למה לא? אני אומר לך מציאות, למה לא? עכשיו אתה עזר עכשיו אתה מעשר את הקליפות אז הפרי פתור? כן איך כן? אתה אוכל את הקליפות, כן כן, איך כן? מה הקשר? אבל זה חלק מהפרי למה הקשר? אתה לא יכול להתחיל להוריד קליפה ולעשר מהקליפה? מהקליפה? לא, אתה לא אוכל, לא? לא, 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 לא זה לא אוכל בקליפה אתה אוכל, אוכל אני עכשיו אוכל את הקליפות שני תפוזים לא מוצרים אני רוצה לעשות את המוגע אני רוצה לעשות את המוגע אני עכשיו רוצה לעשות כאילו שני תפוזים האלה עוגת תפוזים יפה מהקליפות, מהקליפות לגרד את הקליפות אתה אוכל רגע, הנה כבוד הרב היה נותן לי להיות רגוע וואל, עכשיו לי להסתכל ולבדוק איפה זה נמצא חשבתי קליפות התפוז ושאר פירות האדף החלק החיצוני שצבעו צהוב או כתום אינו בגדר אוכל אבל החלק הפנימי הלבן חייב בתרומות ומעשרות מן הדין אה, עכשיו? אז זה לא בסדר אוקיי ובמקום רגע, הרוד במקום שגם הקליפה החיצונית נאחדת אחרי בישול בסוכר או ציפוי בשוקולד חייבת במעשרות אי היא. אין לי בעיה. היא אין לי בעיה. היא אין לי בעיה. רגע. הוא שואל רק אם. אומר, בהערה, וכדין קליפות אתרוג שכתב הרמב״ם, כן, כדין קליפות אתרוג. ולכן נראה שאפשר להפריש מהם על הפרי עצמו. וכן, אם מסקרים קליפות הדברים, יש לה עשרה. זה מדבר על הקליפה הפנימית או החיצונית? הקליפה החיצונה. במקום שגם הקליפה החיצונית נאכלת אחרי בישול בסוכר או ציפוי ושוקולד, חייבת במעשרות. ערה 40, וכדין קליפות אתרוג שכתב הרמב״ם. ולכן נראה שאפשר להפריש מהם על הפרי עצמו. למה קצת קשה? אם אתה אוכל גם את הקליפה. באופן, אני לא אוכל אותו ככה. נקודתי, חייל, אז זורק את הקליפות. בדרך כלל כן, אבל... כן, אז אל תפריש מהקליפה על הפריפה. אבל בדרך כלל, לפעמים כן. אם אני אשתמש בה, חייל משתמש. כן. כי בדרך כלל, פה, במציאות שלנו, לא רגילים להשתמש בקליפות האלו. בעולם? מי? בעולם שיפרישו אליהם. שיפים לא אגיד נשאר להשתמש. אה, רק אם הוא לוקח את הקליפות ועשה מהם סוג, אז זה פותר את הפריפה. לא, לא. למה? אנחנו רואים את בינו בעולם? כן. נוהג העולם שבאופן תעשייתי בדרך כלל עושים באופן פרטי לא עושים, לא משתמשים אם אני אוכל את הקליפה ככה כל מי שאופן כל מי שאופן גם אחוזים, הוא צודק אפשר לעשות דוגת אחוזים עם דרך קליפות אחוזים? כן, אפשר מה אמר אפשר? תשאר לגמרי, תשאר לגמרי מיץ תפוזים בלי לגרד? רגע, מי אם אני אוכל? מיץ תפוזים בלי לגרד, מה הקשר לקליפה? זה לא מה? בכלל דעתך אצל כל אדם. תופס? לא, מה פתאום. מה לא? כי בדרך כלל זורקים את זה, אבל בן אדם עושה, בן אדם משונה. אוקיי, אוקיי. רק בלימון אוכלים ככה. רק בלימון אוכלים ככה. גם בלימון, מי שאוכל את הקליפות ככה? אתה מגיע? יש ביחד, אני אפילו גילי, אה?
לחיים קטנים. חמוצים בין רכה ל... רכה בלחבר עצמת. בין החרימון. צמא, מה כזה צמא? בעד עצמתך. כפה לחרימון, הקדם מבעד עצמתך. עמד עולה זה כנגד? מול? בעד. בעד. בעד לחלום. בצד ההפוך. מול? בעד לחלום. מתוך כאילו. הנוטע אילת מערכל, ואין דעתו לצומך אכילה. אלא לצורך גדר לשדה ולגינה, או בשביל העצים, לשורפם, או לצורך קורות לבניין, אין דעתו לאכול את הפירות. ואחרי שגדלו הפירות, נמלח לאוכלם. נחלקו בירושלמי אם הוא חייב לעשר, ולכן חייב לעשרם בלי ברכה. מה, הוא נטע אותם לשם מה? נטע אותם בשביל שתהיה לו גדר חי. מה, גדר חי? מה, זה כמו... ואחרי שהוא לא נטע את זה בשביל הפירות. הוא לא עשה גם בשביל הפירות וגם בשביל ה... עשה רק בשביל הפירות, גם רק בשביל הגדר. אבל וניכר שלא נטעו העצים למאכל, אלא רק לנוי, כגון עצי תמר, לזית, יש לך שדרה גדולה בעיר, מלאה בדקלים. אם רוצה לאכול את הפירות, צריך להפריש מהם תרומות מעשרות בלי ברכה. אלא אם כן, הפקירה אותם העירייה לכל מי שירצה לקטוף. שאז הם פטורים מדין תרומות מעשרות, מדין הפקר, שיהיה הדקות של ה... אמרתי, אם זה הפקר... אבל למה אתה חייב אותם לעשות? אבל למה אנחנו חייב אותם לעשות בכלל? למה לגבי גדר חיה פתרנו, ובנוי אנחנו חייב בלי ברכה? למה? שאלה טובה. למה זה ניטע? זה ניטע למטרת נוי. נוי. לגבי גדר חיה פתרנו. רגע, אתה שואל שואל טוב, אם באמת... עד מאה שנה כבר שלה. אז מה, רק שמונה מאה אני אצא? תתחיל לשלול. פעם השלום. מה קצב? תן לה, מגיע לו. הרב, הוא קודם, הוא צריך להיות הרב מגיע. לא, אולי אמונה בלצחק. תקל, אמונה בלצחק. זאת הדבר. קודם עצמו, אתה רחק אני גם הולך. הרב זה... בסדר, אז כמו שבגדר חיה אנחנו אומרים שהוא מעשר בלי ברכה. אה, גם הוא מעשר בלי ברכה. אלא אם כן, העירייה תפקיר לגמרי. כמו שבגדר חיה הוא צריך להפריש בלי ברכה, אז כך גם קמתי, הפריש בלי ברכה. גדר חיה, אמרנו לא צריך להפריש בלי ברכה. לא, לא פתאום. אמרנו שיש מחלוקת בירושלמי. הוא מעשה בלי ברכה. אם יש מחלוקת בירושלמי, ומספק הפריש בלי ברכה. עוד פעם, כבר לחזור על הגדר חיה. הגדר חיה ספק בירושלמי, אם צריך להפריש או לא. כיוון שלגבי העורלה, כתוב שמי שנוטע לסייג ולקורות, פטור מהעורלה, לא נהג בודין העורלה. כי שם כתוב, היה כתבו אל הארץ ונתתם כל עץ מעקל, והעורלתם עורלתו את פריו. שלוש שנים אחר אני לא יודע, חבר'ה שנה רביעית, אז שם
אז התורה אומרת, נותן כל עץ מאכל, משמע שאתה נוטע אותו למאכל, אבל אם אתה נוטע אותו בשביל לסייג, לקורות, אז אתה פטור. אז הספק הוא אם גם לגבי מעשרות יהיה את הדין הזה, שאם אתה נוטע אותו שלא לשם אכילה, אז אתה תהיה חייב או לא, גם בסוף נמלכת. אז זה הספק, האם נלמד מעשרות מעורלה, אז מי ספק מפריש בלי ברכה. כן, אבל למה למחילה לגבי גזי חיה יש מחלוקת? ספק, לא אמרנו שמחלוקת. ספק, ספק. מה זה ספק? מי ספק, תפריש בלי ברכה. מה זה ספק? ספק, אפשר. אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. לא, ספק. מה אפשר? הסתפקו בנהל את המדרש. יפה. ולמה לגבי נוי אין ספק? אותו ספק יש פה. אבל לא כתוב ספק. לא, הוא לא כתב לך. לגבי נוי לא כתב, מה? כן, אבל כתוב ולא. כיוון שהספק של הירושלמי היה בפטור מהעורלה, וגם הנוטע לנוי, דינו כן נוטע לסייג לעצים ולקרות. ולכן, בכלל, יבנה, אפריש תרומות ועשרות, בדברך. זה מה פירוש, למה לא נקט בזה? תשלח לו הערה, למה נקטינו את זה? לא, אין דבר, נו, באמת. למה לא נקט? מה? יכול לקרות עוד שתי מילים, מה קרה? זה דבר הערה עליו, תשלח לו. מי שעושה היום פסיפלורה בתור גדר חיה, בתור... אם הוא עושה את זה גם בשביל לאכול וגם בשביל גדר, חייב להפריש תורות מעשרות בברכה. כן, בוודאי. כל מה שאנחנו רואים זה אם הוא עשה רק בשביל גדר חיה. אחר כך הוא נמלח. שהוא רוצה לאכול מהפירות. אבל אם העיקר הוא חשב גם בשביל הפירות, אז אם בכלל, חייב להפריש תורות מעשרות. ואתו משפיע על האנשים שבחוץ? מה בעל הבית עשה? זה הכל הולך לדעת בעל הבית. בעל הבית. הוא הנוטע. אבל אני לא יודע למה הוא הנוטע. אז תשאל אותו. אז איך אתה לוקח? לא, ברשות ערבים. מה, שנוטע ברשות ערבים אסור לי לקחת? לא יודע. אבל תיקח עשרה. מה הבעיה שיקח? אם לא זה רכב, זה זורק מה? מה שאלה אם מי שלוקח רשות הרבים צריך להגיד מה? לא, לאכול. לא, מה שנותן רשות הרבים, אז מסתבר שזה הפקר. אם זה הפקר... לא נותן, נופל, נופל, לא נותן. אז זה הפקר, אז אתה פטור מתרומות מעשרות. מה זה נופל, לא נותן. אם יש לי עץ... נוטה אסור לך. אם יש לי עץ ונתן רשות הרבים, אתה מותן לשם לקחת? לא, נופל, לא נותן. מה שנפל, כן. לא, הוא אומר נותן. נוטה לא, נוטה אסור. נוטה בטח אסור, מה? מה לא יבד פתאום? אני אגדל את הדבר תיקח. זה לא בא בתחום שאני מהחלטים שלך איתך. אוכל מה? אמרתם אין צהר. אוכל מה? אתה נוטה לגדל. זה גם דיני אמונות, אם מותר או לא. הוא יכול לבוא לקחת. לא, אבל לגבי נפילה, מה הבעיה לקחת? אם לא תיקח, זה ירקב ויזרק. אולי הוא יבוא לעשות. אולי בעלים יבוא לעשות. טוב, זה גם שאלה. יש משנה שזה בפרק שני, מצא קציעות בדרך אפילו בצד שדה וכן תאנה שהיא נוטע על הדרך ומצא תחתי התאנים מותרות משום גזל ופטורות מן המעשר ושזה הפקר ובזיתים ובחרובים חייב כי אין הבעלים מתייאשים מהם שמראיתו מוכיח עליו שמעילן זה נפל אבל תאנה אין נפילתה נפסת ולא ידוע מאיזה אילן היא אז יש גמרא במציאה, גמרא מביאה את זה שמה, בפרק של מציאות, ושם נוכל להסתכל בהלכה, מה הדין. דברים מכים מותר, שיפסדו, נכון? כן. אבל דבר זה... כי הבנה, מיד עם נפילתה נמאסת. בסדר, הגיוני. Yes. Huh? Okay.
אתה מוצא קציעות בדרך לעשות. אתה מוצא קציעות בדרך אפילו בצד שדה קציעות הרעילו שלו, וכן טענה שהיא נוטה על הדרך. ונמצאו טענים, קציעות זה טענים מיובשות. וכן עץ טענה שהוא נוטה לדרך, ונמצאו טענים תחתיו, מתחת העץ, מותרים. שהבעלים מתייאשים מהם, לפני שהטענה וכיוצא בה, האם נפילתה נבאסת. אבל זיתים וחרובים וכיוצא בהם אסורים. ותמרים שמשאירם הרוח מותרים. שחזקתם שהבעלים מוחלים לכל אדם. מפני שהבהמות והחיות אוכלים אותם מחמת מתיקותם. ואם היו של יתומים שאינם בני מחילה, אסורים. וכן אם הקפיד בעל השדה והקיף מקום האילנות, או תיקן מקום שיפלו בו הנובלות עד שיתכתב, הרי אלו אסורים שהרי גילה דעתו שלו מחל. אם זה שדה של יתומים, אתה יודע שיש שם כמה עצים של יתומים. אדם עובר בשדה ועדה של יתומים. אני לא יודע, מי ספק לא ייקח. מי ספק לא ייקח. אם אומר של מי, אם יתומים לא ייקח. למה ספק לא ייקח? אולי של יתומים. אולי זה ספק לא סביר, ואז... מה זה לא סביר? למה לא? כי הרוב זה לא השדות של יתומים. בסדר, אבל אחד לתקעה ספק גזל. לא, השאלה מה הדין בזה? תקעה ספק גזל, תענה. השאלה אם... אני כן, אני כן, למה לא? אתה לא תקע. למה לא תקע? למה? מי שלא מכיר אותך. אתה פחד מהצל שלך. אם שלך, אני מוכן למצוא משהו. שירי, אני מוחה לך מלכתחילה. שלא יהיה לך קצת של גזל. איך זה? אתה לא יכול לקרוא אותו בגזל. מאיר צדיק, השם מעיל על המהות. כן. מאיר, את ועוד קוראים. לא, לא, אין לו. היה, אין לו, אין פה, אין לו. טוב, היה פה, אין. טוב, בלי נדע, נמשיך עוד בשיעורים הבאים ודבר על הדברים האלה. תראו שאחד קטן ראיתי של הכתב סופר, שהוא אומר, התייצבו ובואו את ישועת השם, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם רעה ועוד. אז הוא אומר, מה הקשר בין הרי של הסיפה? התייצבו ובואו את ישועת השם. מה זה קשור אחד לשני? אז הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הרי רצה לעשות נס בקריעת הים. למה? כי בדבר אשר זדו עליהם, הם זרקו את היהודים ליאור, את הילדים היהודים, אז אני צריך להטביע אותם גם בים. אז הוא שואל, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות כזה תרחת הציבור, להוציא את פרעה וכל החיילים שלו עד ים סוף? יש להם את היאור ליד. תעשה ממש בדבר אשר זדו עליהם. איפה שהם מטביעו את התינוקות של היהודים, שם תטביע אותם. עושה משהו יותר קרוב. אז הוא אומר, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שעם ישראל יבואו ויודו לקדוש ברוך הוא, כמו שהמשנה אומרת במסכת ברכות, שמי שרואה את מעברות הירדן, מי שרואה את המקום שעם ישראל עברו את הים, בקריעת ים סוף, אז הוא מברך שעשה לאבותינו ניסים במקום הזה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נברך, נודה לו, לשבח אותו על זה שהוא קרא לנו את הים. אז בשביל זה הוא לא עשה את זה במצרים, בנילוס, אלא עשה את זה בקריעת הים. למה? כי הרי כתוב שאסור לנו לחזור למצרים. לא תשוב בדרך הזה. יצאנו במצרים, לא חוזרים עוד אף פעם למצרים. אז הוא אומר, זה מה שמשה אומר להם. תגיד לעם ישראל, התייצבו, ראו את ישועת השם. תחכו, תראו את ישועת השם. ולמה תראו את ישועת השם פה בים סוף? למה לא עשית לנו את זה שמה? כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תסיפו לראותם על עד עולם.
אז לא תחזרו למצרים לברך על קריאת הים שם, על זה שהוא הטביע אותם שם. אני רוצה שתברכו, ואני רוצה שתברכו, לכן אני צריך להביא אותם לפה, ופה תברכו. זה אדם שצריך. אתה אולי רוצה להראות את הגדולה שלו. מה? גם אולי רוצה להראות את הגדולה שלו. אני יכול לעשות את אותה גדולה בים, בנילוס. מה, זה לא גדולה? כל הגודל של הנילוס, הרוחב שלו, בוא נאמר, בערך 40 מטר, 50 מטר. אבל פה... כן, ומי שיבוא ויעשה ככה, יגזור את זה לגזרים, ויעשה שם את כל הניסים, העשרה ניסים שנעשו על הים, אז זה לא... מי שעושה את זה, עושה את זה. כן, לא, זה לא עושה, שם על הים, יותר קל. זה פחות עוצמתי. מה זה? בים. פחות עוצמתי מלקרוע את ים סוף. בסדר, זה התירוץ הנוסף. ככה אתה מספר לך. אני לא יודע מה זה אומר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.